שלום, היום אנחנו נעשה ניסוי שבו נראה איך עובד וקום. לשם כך אנחנו צריכים בקבוק עם פייה פחות או יותר ברוחב של ביצה, אבל יותר צרה ממנה, ביצה קשה שהיא הספיקה להצטנן, נר וגפורים. נדליק את הנר. כעת הוא דולק, ונשים אותו בראש הביצה. צריך להכניס אותו כסנטימטר, משהו כזה. כעת נראה מהו כוחו של וקום שעובד נגד כוח הכבידה. בתוך הבקבוק יש אוויר, ועכשיו אנחנו נכניס בזהירות את הביצה פנימה, ונראה מה קורה. נוצר וקום, תעקבו אחרי הביצה. וקום אדיר, אבל לא מספיק כדי לשאוב את הביצה. על כל פנים אפשר לראות שנוצר וקום, אם הפתח היה רחב יותר, גם כל הביצה הייתה נשאבת. עכשיו ננסה לחלוץ את הביצה, רק שתבינו איזה עוצמה יש לווקום. וופ! הופ!